מתי נבנה בית מקדש? איך נבנה בית מקדש? מי יבנה בית מקדש? כדי לדעת התשובה הזאת, נסתכל על משה. הוא זה שזכה להקים את המשכן. הסיפור הראשון עליו, שהוא יוצא לך ורואה בסבלותן. הוא בא לעזור לסבלות אחיו. כשהוא רואה מצרי מכה איש עברי מאחיו, הוא מכה את המצרי ותומן אותו בחול, מה זה אתה מרביץ ליהודי? כשהוא רואה שני אנשים עברים ניצים, הוא מושיע אותם. כשהוא רואה את בנות מדיין, בנות לוט, שרואה מדיין, מנצלים אותם, מציקים להם, הוא מושיע אותם. הוא עושה תיקון, עושה חסד. הוא האדם שבסופו של דבר יבנה את המשכן. מי שעושה צדק בעולם. חכמינו מספרים לא רק צדק עם בני אדם, אלא גם צדק עם בעלי חיים. שבאותו רואה, משה רבנו דואג לכבשה הקטנה, לשה הקטן. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה רואה עלמי. כשמאבדים את התכונה הזאת, אי אפשר להקים מקדש. כך כותב ישעיהו, הפרק הראשון. זאת לא הנבואה הראשונה שלו, שהוא אמר, כי מי שמסתכל בסדר הפרקים, הנבואה הראשונה היא בפרק ו'. אבל הנבואה החשובה ביותר, הראשונה בספר ישעיהו, הנבואה שבאה ואומרת, אם אתם עושקים יתום ואלמנה, אני לא רוצה את הקורבנות שלכם, לא את הקטורת שלכם, לא את המנחות שלכם, לא רוצה חלב אלים, מי ביקש מכם רמוס חצריי? לא רוצה. אתה רוצה בית מקדש? קודם תהיה בן אדם, תעשה משפט צדק. כשתעשה משפט צדק, תוכל לבנות בית מקדש. אבל אם אתה לא דן דין יתום, ולא רב ריב אלמנה, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ועודף שלמונים, למה אני רוב נשפחם, אמר השם? סבעתי, אני לא רוצה. המסקנה? אם אתה רוצה להקים בית מקדש, תהיה כמו משה. איש צדקה, איש משפט, איש חסד, איש הגון. זה הדרך. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה.